Nazista Tusik, nazista Tusik, animezista Tusik, animezista Tusik, animezista Tusik, nazista Tusik, animezista Tusik, היא מזיזת הטוסיק, כולם להזיז את הטוסיק, זוזו, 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 זוזו. אדוני, תחזור למקום שלך, כאן זה פרסט קלאס. זה לא עניין אישי בכלל. אנחנו יותר טובים ממך פשוט. החופשה מתחילה עכשיו, רבותיי! מוזיקה מאסטרו? כשמרי פה ליד, אינך מוטרד, לבך פועם כמו טוב שבא מצעד. דני, אתה גונב? הרי לינגוויני סומך עליך, לא? זה בסדר, זה רק בשביל אח שלי. אבל הילד יכול לאבד את העבודה. וזה יכניס אותי לצרות, הכל בשליטה, אוקיי? הנשים האלה? וואו, הן קרובות שלנו? רחוקות, רחוקות. עשיתי טוק. כמו שצריך. שכרגע כולם כבר ישנים. טוב. דפוק בבן שלך. תגיד כבר, את מוכנה לסתום? להסביר משהו. הוא מאסטר טוב וחכם, והוא עשה לי את הקולר הזה כדי שאני אוכל לדבר. צנאי! אבל גוסטוס שלוק, אני אוהבת את השוקולד שלך. קלטתי את זה. אתה יודע? אני לא ציפיתי שיבוא מישהו שכל כך דומה לי. לא יאומן שאתה פה, נכון קטן? המלך הציע לי זהב טהור ויש לי אחות קטנות וואו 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 וואו. מה, אתה אומר שאבא של פליונה מאחורי כל זה? אני יכולה בבקשה לעבוד כאן? אין צורך להתייחס לעניין הזה באופן אישי. זה רק ביזנס. תנתקו אותי.